אני פרד שבת, אני בן 31, עליתי מצרפת והיום אני ישראלי, אני גר בתל אביב ועובד בהייטק. כשהייתי בן 29, החלטתי להגיע לארץ דרך מסע. אמרתי לעצמי, טוב, אתה מוכן עכשיו לעזוב לצרפת ובאמת להגשים את החלום שלך לגור פה בארץ, אז זה מה שעשיתי. הדבר הכי חשוב בשבילי כיהודי זה לגור פה בארץ, להיות אזרח ישראלי. אתה באמת מבין שהישראלים בדרך כלל הם אנשים מאוד נדיבים וגם אנשים מאוד חמים. עכשיו אני גר פה, אני עליתי לארץ, יש לי את תעודת הזהות שלי ואני מאוד מאוד גאה בזה. כל פעם שאני קם בבוקר, אני קם עם חיוך. יש לי את החיבור הזה ואין מצב שאני עוזב.